בואו נדבר רגע על איך מוצאים שגיאות בקוד תוכנה. תמיד יש שגיאות בקוד תוכנה וצריך למצוא אותן. הראיתי לכם דבר אחד שהוא הדבר הפשוט, כאשר יש איזו שגיאת הקלדה, ברוב המקרים פייתון יצעק. אתם רואים, הוא אומר, ספיידר במקרה הזה, אומר, אין לי שם כזה, אני לא מכיר אובייקט כזה שנקרא parent num, ואז אתה מבין שהמשתנה הזה הוא קלד לא נכון ומתקן. זה היה פשוט. מה שיותר מסובך זה תוכנית שלא עובדת. היא עובדת, אבל היא לא עושה מה שרוצים. למשל, כאן כתבתי תוכנית ששואלת את המשתמש איך קוראים לו, ואיך קוראים לאבא שלו, מרכיבה את זה למשפט, מדפיסה את זה למסך. בואו נראה איך זה עובד. אז הוא שואל אותי, תקליד את השם שלך, והשם שלי זה יאיר סוארי. תקליד את השם של אבא שלך, אז השם של אבא שלי הוא צדוק, וצדוק הוא הבן שלי, לפי התוכנית הזו. משהו פה לא בסדר. אז יש תותחי על שיגידו לכם, מה הבעיה? אני מסתכל על הקוד ורואה מה הטעויות. אני לא יכול, אני צריך קצת עזרה, ואני, הדרך שבה אני עושה זה היא ככה. דבר ראשון, אני מוחק את כל המשתנים. עשיתי קונטרול A ולחצתי על דלית, יכולתי לחוץ פה גם על הפח השפעה הזה. אין לי דברים מהיסטוריה קודמת, מה שיש פה בתוכנית זה מה שמייצר את המשתנים. ואז אני חושב, איפה אני רוצה לעצור בדרך? אני רוצה לעבור עם התוכנית שלב שלב, אני לא רוצה להגיע עד הסוף, ולראות מה קורה. אז זו השורה הראשונה, אין לי מה לעצור לפניה, אני לוחץ פה, אתם רואים את הנקודה האדומה, אם אני לוחץ על הכפתור השמאלי בעכבר, הפעלתי משהו שנקרא דיבאגר. משהו שעוזר למצוא באגים בתוכנית. אני מפעיל את הדיבאגר, זה הרצה של התוכנית שהיא קצת אחרת, ולכן זה לא כאן דרך החץ הירוק או עם F5, אלא כאן דרך החוץ הכחול עם קונטרול F5. תוכנית מתחילה לרוץ, והיא תעצור כשהיא תגיע לשורה 9. אז אתם רואים שעדיין אין משתנים, כי אני פה לפני השלב של האינפוט. Type your name and enter. אז השם שלי הוא עדיין יאיר סוארי. אני לוחץ Enter, אתם רואים שהוא סימן לי שהוא עצר בתוכנה הזו, בשורה הזו, ונוצר המשתנה. זאת אומרת, אני עוקב אחרי התוכנית שלב אחרי שלב. וכבר עכשיו, אם אני חד, לפעמים זה לוקח ימים שלמים למצוא את הבאגים שלך, אבל כבר עכשיו, אם אני חד, אני רואה שמה שכתוב פה, זה שparent name הוא יאיר סוארי. וזה לא נכון. User name הוא יאיר סוארי. זה מה שרציתי, פשוט טעות הקלדה פה, אני עוצר את הדיבאגר רגע, זה היוזר, וזה parent, אני לא צריך את הדיבאגר, יכול לשמור, יכול לא לשמור, מריץ עוד פעם, אני עדיין יאיר סוארי, ואבא שלי הוא עדיין צדוק, ועכשיו התוכנית עובדת. זהו, סיימנו.